חברים יקרים, אני רוצה לראות לכם השבת וידאו שצולם לפני 23 שנה, ערב פרשת תרומה, בבית של הרב, בחדר הלימוד שלו הקטן. היינו שם עם ראשי הצוותים של הסנגוריה ללא גבולות. זו הייתה תקופה שהיו קשיים בארגון, כי הארגון גדל וגדל, ומצד שני לא ידענו איך משיגים תרומות בזמנו. לא שהיום אנחנו יודעים הרבה יותר, אבל ברוך השם הארגון גדל והיו הוצאות מאוד גדולות, והרב רצה לעודד את ראשי הצוותים, את ראשי הארגון. אתם תראו את החן שלו איך שהוא מדבר שם, אבל קטע קטן שלא כתוב, זה לפני שהווידאו הזה צולם, הרב דיבר על העניין של כתוב ויקחו לי תרומה. הרב שאל למה ויקחו לי? לכאורה היה צריך להיות כתוב ויתנו לי תרומה. למה ויקחו? והרב הסביר שבעצם כשבן אדם נותן, בעיקר אם הוא נותן מעצמו, מזמנו, מגופו, לאחר, יותר ממה שהוא נותן הוא מקבל, הוא לוקח. ולכן כתוב ויקחו ולא כתוב ויתנו. דרך אגב, המילה ונתנו בתורה היא המילה היחידה שנקראת לשני הצדדים. ישר והפוך זה ונתנו. זאת אומרת שכשבן אדם נותן מזמנו, כמו שאתם עושים, נותן מכוחו, נותן מכל מה שיש לו בשביל להציל אחר, בשביל לטפל באחר, הוא הרבה יותר מקבל מאשר מה שהוא נותן. עכשיו אני אתן לכם לראות את הדברים של הרב. מה שצריך לדעת זה שהרב היה יזם, הוא היוזם של הארגון הקדוש הזה, והברכה הזאת שאתם תשמעו בווידאו הזה שהרב מברך אותנו, זו ברכה שמלווה אותנו עד היום. וגדולים צדיקים במותם יותר מבחייהם, זה כל כך מורגש. הליווי הזה שיש לנו מהרב זצ"ל, הוא ליווי שמלווה אותנו כל יום וכל רגע. אני מאחל לכם שהברכה הזאת של הרב תלווה אתכם ותצליחו בכל מה שאתם עושים. בואו נראה את הווידאו המדהים הזה. שבת שלום. 10 מתנדבים, שומרון ובקעת הירדן. הוא אחראי על כולם. כל אחד שיש לו בעיה, שגע אותו. הוא אחראי על אזור... הצלת נפשות זה דבר חשוב מאוד. אתם לא יודעים את הערך, כתוב כל נפש אחד מישראל, זה חשיבות גדולה יש לו. אבל יש כאן עוד מעלה. כשמחבלים, כשהגויים האלה, שונאי ישראל, הורגים יהודי, הם שמחים. הם רוקדים ושמחים, אז כשהם רוקדים, אז אנחנו מונעים מהם את השמחה, זה גם כן מצווה. אז לכן, כשיש לכם את ההצלה יוש, שבהר אתם יוצאים, אז הדרך הגישה לא יכולים לחסום לכם, זה הדרך הגישה שלכם. אתם מצילים מצב, כלומר, לא רק שלא ישמחו ויעלוזו, אלא שאתם מצילים את הנפש בצורה הכי מהירה, וזה הדבר הכי חשוב. ועל כן יש לכם שכר גדול. אבל דעו לכם, אם יש בעיות, יש לכם קשר, אין לכם קשר, יש לכם טלפון, אין לכם טלפון, זה לא משנה. זה לא משנה, יש לכם ביפר, אין לכם ביפר, זה לא משנה. העיקר שאתם עושים ומצילים. אבל אתם עומדים בניסיון גדול. זה יצר הרע, שטן לא יכול לסבור שאתם עושים מצוות גדולות, אבל עושה לכם צרות, לקח לכם כסף, מחסיר לכם את הכסף. ואל תפחדו, יהיה לכם כסף, יהיה לכם ביפרים, יהיה לכם טלפונים, הכל יהיה לכם. אבל אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, שאתם בטלפונים האלה, בביפרים האלה, לא תעשו שום שימוש. יש בחברון אישה יולדת, אין לנו עוד אמבולנס, אין לנו עוד שיבוא יעזור, אתם תרסו ותעזרו, זה תהיה עבודה שלכם. ותשועת השם כהרף עין. אמן. יום חסר עבודה. אמן. חג שמח. שמח. חג שמח. שמח.